מצלמת, תפרוח. לא, תביא את זה, תביא כבר. רגע, אבל זה לא. נכון, זה דג! סקורפיון! זה גדול! מה זה הדבר? סקורפיון! יו! תמשוך את זה! מוכר אותו! תמשוך עוד. אני מנסה! תן לי מתן! לא! נו בוא! הנה! יואו, איזה ענק! איזה ענק! יואו! תביא אותו! יש! אמא! תצלמי אותי! אבל שלא יחזור למים, תרחיקו אותו, הוא יחליק בחזרה. הוא יחליק לכם למים! אמא, לך תביא את קופסה, מה? רגע, נועם. הוא מת? לא, הוא לא. יאלי, בוא לשלי. את רואה את הזימים שלו. יש לי עזרתי לך לו. יאללה, אתם צריכים, מתן, איך תביא לו את הארגז הזה? אבל אני לא יודע איפה יש. שם, בכניסה. מתן, לא! יאלי, תביא את הארגז משם, ליד הספסל. הבאת ארגז? כן, תיקחו אותו מהמים, תיקחו אותו. יואו. בוא נפיל לו את הקרש! מסכן, איזה התעללות, איזה רעים. מתן, תציל את הקרש. יש לי, יאלי, יש לי שם טעימות. אלוף, מה יש לך להגיד לעם? שאני אלוף? תראי! נועם, תמתין. איזה ענקיסטים, מתן! איזה מסכן. נו מה זה, עכשיו אפשר להוציא את החוט או מה? אוקיי, עכשיו הולך לנו דג. רגע.